זוהר נחמיאס אוחיון. אני אימא לשלושה ילדים, שאני חייבת להגיד שזה ההישג הכי גדול בחיים שלי. בשלוש וחצי שנים טקטקתי שלושה ילדים. הבית מבחינתי הוא סוג של מקדש, סוג של מבצר, שאני לא מכניסה אליו שטויות. מאוד מאוד משתדלת שיהיה אוכל שהוא טוב לילדים, פחות חטיפים. אין לי את הארון הזה של הרבה אנשים שאני שומעת שיש את הארון חטיפים הזה, אז אצלי הוא לא קיים פשוט. מתי אני יודעת שיש אוכל, שזה אוכל מזין? כשאני רואה שיש בזה ויטמינים, כשיש בזה סידן, כשזה עם הרבה פחות סוכר, וכשיש בזה את כל הדברים הטובים האלו, אתה אומר, וואלה, זה משהו שיכול להשאיר אותי רגועה. אנחנו אוכלים בבית המון גמדים, זה משהו ש... קודם כל, אני מתה על זה, זה טעים לי ברמות, אני גם חוטאת, כל מה שהם אוכלים, אני כאילו... זה, אתה יודע, אני על הדרך כזה, וזה באמת מחזיק אותם. תשמע, בבוקר הם... אין זמן להתעסק בבוקר, אנחנו נורא נורא ממהרים בבוקר לצורך העניין. אני, יש לי את הטירוף הזה, אני גם לא עסוקה עכשיו להתחיל לעשות להם ארוחת בוקר מסודרת, אז באמת, מושיבה אותם כל אחד בכיסא שלו, כל אחד מקבל את הגמד, הם כבר אוכלים לבד עם כפיות. אני יודעת שהם הכניסו משהו שהוא יחזיק אותם לכמה שעות, משהו שהוא מזין, שאין בו מלא סוכר, שהוא יישב להם ככה טוב עד הארוחת, נקרא לזה בוקר מאוחרת של הגן. וככה אני יוצאת רגועה מבחינתי.